הרבה תלונות היו כלפי סמסונג שהיא משתמשת בחומרים זולים לייצור המכשירים שלה. נראה שסמסונג מקשיבה ללקוחותיה ומתחילה ליצור מכשירים מחומרים מתקדמים יותר, ממתכות וסגסוגות שנותנות תחושה יותר טובה ביד. הראשון שאנחנו רואים זו הגלקסי אלפא, מכשיר חדש של החברה שבנוי סוף סוף כמו שצריך. אני רון פיירמן, זו הגלקסי אלפא, GSM ישראל, בואו נתחיל. זה הגלקסי אלפא, מכשיר 4.7 אינץ' שיושב בכף היד בגודל הנכון. לטעמי הגודל הזה הוא גודל אידיאלי, זה בול הגודל שצריך להיות, לא קטן ולא גדול. במכשיר הזה סמסונג עברה לייצור של חומרים מתקדמים יותר, סגסוגת אלומיניום, וזנחה את הפלסטיקה הזולה. המכשיר שוקל 115 גרם, לא כבד, קל, מאוד נוח ביד. למכשיר מסך סופר אמולד, כרגלה של סמסונג במרבית המכשירים, שנותן צבעים חיים ובוהקים ברזולוציה של 720 על 1280 פיקסל. אם נעבור טיפה על המסביב, נראה בצד ימין יש את כפתור ההפעלה ובצד שמאל יש לנו את לחצני העוצמת השמע. בתחתית יש לנו את הרמקול, חיבור USB ומיקרופון. אני אישית מאוד אוהב שהרמקול ממוקם פה בדומה לאייפון, זה הרבה יותר נוח שהוא יושב במיקום הזה מאשר הוא מוכבה בגב המכשיר או בצדדים, שזה לא נוח. בצד העליון יש לנו מיקרופון נוסף ואת השקע לאוזניות, כאשר בגבו יש לנו את המצלמה ופלאש לד. המצלמה שבגב היא 12 מגה פיקסל והמצלמה הקדמית היא מצלמה של 2.1 מגה פיקסל. מבחינת הבפנים, המכשיר מריץ מעבד עם 8 ליבות מחולקים 4 ו-4. 4 ליבות קוואד קור 1.8 קורטקס A15 וקוואד קור 4 ליבות 1.3 ג'יגה הרץ קורטקס A7, כאשר המכשיר משחק ביכולות ומפעיל ליבות שונות על פי הצורך. מבחינת זיכרון, המכשיר מגיע עם 32 זיכרון פנימי, 32 ג'יגה בייט זיכרון פנימי ו-2 ג'יגה בייט זיכרון רם. דבר מוזר, כי אנחנו רואים שאין מקום לכרטיס זיכרון, לחריץ, אבל אגב המכשיר הוא נתיק, ואם ננתק אותו היינו מצפים שנראה מקום לכרטיס, אבל אין. מה שאנחנו יכולים לעשות אחרי שפרקנו את הגב זה להחליף סוללה ולהכניס את כרטיס הסים. אין מקום לכרטיס זיכרון, למרות שהגב מתפרק. החלטה תמוהה של סמסונג, אבל זאת ההחלטה שלה. על הממשק הרגיל, סמסונג כרגיל הלבישה את הממשק שלה עם כל התוספות הידועות והרגילות. יש כאלה שאוהבים את זה, יש כאלה שלא אוהבים את זה. זה לשיקולכם, ניתן להפעיל לאונצ'ר אחר ולהתעלם מהממשק. אז זהו הגלקסי אלפא. אני אישית מאוד אהבתי אותו. לטעמי, זהו הגודל הנכון למכשיר סלולרי. 4.7 זה בול המידה, לא גדול יותר, פאבלט או לא קטן מדי. סמסונג עשו פה עבודה יפה, הסגסוגת האלומיניום שבנו אותו היא טובה, נותנת תחושה טובה ביד. המכשיר מרגיש טוב ביד ונראה אמין וחזק, סוף סוף לא הפלסטיקה הידועה של סמסונג. גודל מעולה לטעמי. המעבד שבתוכו עושה את העבודה יפה, המכשיר לא נתקע, זורם, עובד חלק, כיף לעבוד עם המכשיר הזה. מצלמה בסדר גמור, יש טובות יותר, היא מעט מגורענת, אבל עדיין בסדר גמור, אני אהבתי. נושא של הסאונד, כאמור, תמיד אני טוען שניתן לשפר את הסאונד, אני מדבר על ספיקר, לא באוזניות, תמיד ניתן לשפר אותו. אני אוהב שהרמקול הוא למטה והוא לא בגב המכשיר או בצדדים, כי סתם לדוגמה, שרצים, ואני נוהג לרוץ, אם רצים עם נרתיק ורוצים לשמוע עם ספיקר, הרמקול מאחור אז הוא מושתק, הוא נחנק. במקרה הזה פה, זה לטעמי מיקום טוב, זה נוח להשתמש איתו. שומעים בסדר גמור, עוצמה לא מהגבוהות, אבל עדיין טובה ומספקת. המכשיר, לצערי הרב, מעט מתחמם, אני לא יודע למה, אני לא משתמש כבד, ניווט, וי-פיי פתוח, בלוטוס מדי פעם,
פושמייל, הודעות, טלפוניה, גלישה, ועדיין המכשיר, יחסית למכשירים אחרים, מתחמם. אני לא יודע אם זה משהו שסמסונג יכולה לפתור בעדכון קושחה או משהו כזה, שעדכון שיצא בעתיד, אולי במערכת הפעלה 5 של אנדרואיד, אבל המכשיר מתחמם, שזה טיפה לא אהבתי, אבל מעבר לזה, אני אישית מאוד אהבתי את המכשיר, מכשיר בול עמידה, עובד נפלא וטוב. המכשיר מתומחר ב-3,200 שקלים לצרכן. הייתי שמח אם הוא היה יורד, לטעמי זה גבוה מדי למכשיר שכזה. בכל זאת, זה לא מסדרת הפרימיום של החברה, אבל עדיין 3,200 הוא לא מהגבוהים. הייתי שמח שיהיה יותר זול. מעבר לזה, מכשיר שאני מאוד אהבתי להשתמש איתו, ושוב אני אומר, בגודל הנכון ובנוי כמו שצריך, סוף סוף סמסונג למדה משהו. זהו הגלקסי אלפא, אני רון פיירמן, GSM ישראל, תהנו.